העיניים שלנו מטעות אותנו. העיניים, קורח שפיקח היה מראה לשטות זו, אינו התעתו. השכל אומר לא להתווכח עם משה רבנו, אבל העיניים מטעות. הוא רואה אפילו בנבואה, הוא רואה ששמואל יוצא ממנו, אבל עיניו התעתו, לא חולקים על משה. לא משנה לאן תגיע, אבל לא חולקים על משה, אבל לא חולקים על משה. יהיה לך 800,000 תירוצים, אבל לא חולקים על משה. נגמר. מה התירוצים? מה שלא תגיד, אבל לא חולקים על משה. איך שלא תגיד, לא חולקים על משה. לא הולכים נגד השם, לא הולכים נגד שולחן ערוך, לא הולכים נגד ההלכה. אבל נראה לי שאני ארוויח, אתה תפסיד. מה שנראה לך בעיניים שלך, טעות אופטית. טעות אופטית. הראייה שלך היא ראייה עקומה. אתה לא יודע לראות. התורה, חכמי ישראל, כתבו את ההלכה אז, לכל הדורות כולם, שכל מי שיעשה, בכל הדורות כולם, אפילו שיראה לו צד אחד שהוא ירוויח, אין ספק שהוא יפסיד ממה שהוא יעשה. יראה לו אולי באותו רגע כי הרוויח, בהמשך המציאות הוא יראה שהוא הפסיד, והוא טעה טעות מרה, והוא נפל. אז מה החוכמה? ללכת חס ושלום נגד התורה, נגד שולחן ערוך, נגד ההלכה. לא, זה לא. אני הסברתי לכם גם מה, זאת אותו אחד שחשב שהוא חכמולוג. זה דברים שלא יומנו, אם אתה מסתכל עליהם, אתה אומר, וואו, איך זה יכול להיות? מה לגוי ולדברים האלה? מה דרך אבל אותו אחד שהיה ספירת העומר? היה ספירת העומר, הוא היה, לא עבד כמה חודשים, בן אדם שם מרוויח טוב מחוץ לארץ, 8,000 דולר בחודש, 10,000 דולר בחודש, ולא עבד תקופה, ומסכן ממש הגיע עד פת לחם, אמרתי שחבר שלום אחד בא אליו, אמר לו, שמע, יש לי מישהו בשבילך, שמע, אתה בן אדם, באמת היה בן אדם מיוחד. אתה בן אדם מיוחד, והמלצתי לך אצל איזה גוי, יש לו בעל מפעל גדול, המלצתי לך שיקח אותך מנהל של המפעל. סקורת של 25-30,000 דולר בחודש. מטורף. מחר יש לו רעיון איתו. הוא הולך להיפגש בעל הבית של החברה. ספירת העומר, הוא לא מגולה. הוא ילך ככה, איך ילך? איך יעלה ויבוא קרח? לא מתאים, כן ילך, לא ילך, מותר, אסור. בסוף אמר, מה? הקדוש ברוך הוא יבין אותי, זה לצורך, מה? אני צריך להתגלח, מה? תלמיד רבי עקיבא, אני מתאבל עליהם בדרך אחרת. ואני הולך. הלך, התגלח, הגיע לשם. הוא יושב מול ההוא, מקבל אותו בסבר פנים יפות, אומר, שמע, שמעתי עליך, ואתה בן אדם נאמן, והבן אדם הוא שאמר לי עליך, אני סומך עליו ב-100%, אתה ממש מוצא לך את בעיניו. אבל יש לי שאלה אחת אליך. אומר לו, מה? אומר, אני רואה שיש לך כיפה. אומר לו, כן, יש לי כיפה. אומר, אתה יודע, שומר מצוות? אומר לו, כן. אז הוא אומר לי, אז אני לא מבין דבר אחד, הוא אומר לו. איך זה יכול להיות, אם אתה יהודי ששומר תורה ומצוות, שאתה מתגלח בספירת העומר. גוי שואל קושיות בהלכה. לא יומן כי יסופר. זה גוי מהשגחת הבדץ. מה? אז הוא אומר לו, כן, תראה, אתה צודק, אבל אין פגישה איתך ולא נעים, איך אני אבוא? הוא אומר לו, אני לא מבין, מה זה לא נעים? אם זו ההלכה, היית צריך לשמוע לה, אם אתה באמת מגדיר את עצמך כדתי. אם אתה לא דתי, אז תתגלח. אבל דתי ומתגלח? אתה לא בן אדם נאמן. אני לא רוצה אחד לא נאמן בעבודה שלי. תחפש לך מקום אחר. בטל, בגלל הזקן הוא עייף אותו. הוא חשב שהוא ירוויח שהוא יתגלח, בגלל זה הוא יפסיד את העבודה. מה אתה עושה חשבונות מול מי? מול מי? מול ההלכה? מה אתה חושב שאתה יותר חכם? אם היה מגיע ככה, אם זה... או, תראה איזה נאמן. אפילו שהוא בא לפגישה איתי, לא עשה חשבון בה ככה, בואי נה, אתה נאמן, היה מקבל את העבודה, 25-30,000 דולר בחודש משכורת. אבל מנשאר קרחת. למה עשה חשבונות? האלוהים עשה את האדם ישר, והם ביקשו חשבונות רבים. אני עשיתי לך ישר, למה אתה עושה ככה? למה אתה מעקש את הדרכים שלך? מה ההלכה אומרת? זה תעשה. מסתדר, לא מסתדר, קשה. תלחם בכל הכוח, תראה בסופו של דבר, אתה תרוויח. ותראה אם חס ושלום תעשה הפוך, אין, אין, רבותיי, כל אחד יבדוק, כל מקום שעשית טעות, ולא הלכת, לא עשית כהוראת הקדוש ברוך הוא על ידי נביאיו, חכמיו, וכל מאורי הדורות שכולם, שנכתבו הדברים שלהם על ספר, מפי סופרים ומפי ספרים, אתה תראה שאתה הפסלת. כל מי שחושב את עצמו, רבותיי, חכם יותר מהמציאות הזאת, נתקל והתנפץ במשך החיים שלו אל הסלעים, וגילה שטעותו אחריתו הייתה מרה. הוא לא הרוויח. אבל אותם אנשים שהלכו בשעת נפש, בחירוף נפש, ולא ויתרו, ודקדקו בהלכה ככל קוצו של יוד, בסופו של דבר ראו פלאות, ראו ניסים ונפלאות.